אירועי קיץ 2010 במתנס נפתחו בחגיגת קיץ לכל המשפחה. עם מופעים, דוכני יצירה, איפור, משחקים, שעת סיפור, הרשמה לחוגים וזהירות בדרכים. מה דעתכם, הרמזור הזה הוא אמיתי? הוא ממש אמיתי, אתם רואים? אדום עובד, ירוק עובד, הוא אמיתי? במופע מרהיב של החוגים התעמלות, ריקוד וג'אז במתנס הפגינו את יכולתן הילדות בפני ההורים הגאים. בטעם של פעם, מוזיקה בגינה, אירוע מסורתי לכל המשפחה בגינת בית הוועד הישן סביב השולחנות. במופע הפעם, ריקודים סלונים והזמרת ורדה גולדנברג בשירי נעמי שמר. וגם אירוע ספורט היה בקיץ האחרון. משחקי הגמר בגביע אגף הספורט בכדורגל התארחו באצטדיון המתנס. בתחרות השתתפו 10 קבוצות כדורגל ילדים מירושלים שהתחרו ביניהם על הגביע. נבחרת הילדים של מתנס בית הכרם זכתה בגביע והביאה הרבה כבוד. אנחנו נגמר.